שבת שלום וברך לכל הצופים והמאזינים היקרים. השבוע פרשת קדושים, ואני רוצה לעמוד על נקודה שאהובה לכל אחד, האמונה הוא המפתח של הפרנסה. כתוב פרשת השבוע, לא תעשו עוול במשפט, במידה, במשקל ובמסורה. אוזני צדק, אבני צדק, אפת צדק, והין צדק יהיה לכם, אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים. כאן התורה מזהירה את האדם על מסע ומתן ביושר, בהגינות, לא במרמה, שזה התורה מבקשת מאיתנו. אבל שואל האלשיך הקדוש, למה התורה כותבת בלשון לא תעשו עוול במשפט? איזה משפט? מה, מדברים על משפטים? מדברים על משקל, כמו שהתורה ממשיכה ואומרת. במידה, במשקל, במסורה, אלה כלים של מידות. אז מה זה במשפט? אל תעשו עוול במשפט. זה שאלה אחת שהוא שואל. חוץ מזה שהוא שואל במשפט, במשפט כתוב בפתח, זה כמו הידיעה. בית עם פתח, זה כמו הידיעה. בדבר הידוע, מה זה כל כך ידוע? המשפט הזה אנחנו לא יודעים אפילו מה המשמעות שלו. חוץ מזה שהתורה מנמקת הטעם לאסור, כיוון שאני הוצאתיך מארץ מצרים, מה הקשר? מה, בגלל שהוצאתי אותך מצרים, לכן אסור לרמות, ובלי זה לא? מה ההסבר בדברים? צופים מאזינים יקרים, אם אנחנו נתייחס למציאות, מה שקיימת לצערנו, הרבה בני אדם מאמינים בעצמם, ביכולתם, בחוכמתם, והם לוקחים, מאמצים חצי מדברי התנא הלל שאנחנו אמרנו, פרקי אבות, אם אין אני לי מי לי. אם אני לא אדאג לעצמי, מי ידאג לי? מה יבוא הדוד מאמריקה שיביא לך איזה חבילה? אז כל אחד מנסה לדאוג לעצמו, והוא מבין שעל ידי חוכמתו ועל ידי השתדלותו ועל ידי כוחו, הוא מגיע למטרה הנכספת, לפרנסה שהוא זקוק אליה. ומה התוצאה כשאדם הולך וחי בתחושה הזאת? התוצאה היא שכל הדרכים נהיים כשרות. המטרה מקדשת את האמצעים. אתה רואה בני אדם עובדים על בני אדם, מרמים בני אדם. כל אחד בדרכים שלו איך לנסות לעבוד על בני אדם ולהגיע לתוצאה שיהיה לו פרנסה. כל זה בגלל שבן אדם חי בתחושה שהכל תלוי במעשיו, בחוכמתו, בהבנה שלו, בהשתדלות שלו, בכוח שלו, בקשרים שלו, בעסקים שלו, ושמה זה הנפילה של האדם. כי התנא המשיך, את זה הם שכחו. וכשאני לעצמי, מה אני? ואם אתה חושב שאתה תהיה לעצמך, אתה תגיע לאיזה הישגים? מה אני? אפס. אפס. המפתח של הפרנסה זה האמונה. שאדם צריך לדעת שהשם מוריש והשם מעשיר. אם אדם אין לו אמונה, אז גם הפרנסה אין לו. ואין לו ברכה בפרנסה. כמו שאנחנו נלמד בעזרת השם מפרשתנו. ונתחיל באור הראשון שרש"י כותב במקום, אני השם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים. אומר רש"י, כמו שידעתי לבחון במכת בכורות בין טיפה של בכור לטיפה של לא בכור, וידעתי להרוג רק את הבכורות, כך אותו דבר אני נאמן לפרוע ולהיפרע מבני אדם שמרמים את חבריהם במידה, במשקל, במניין. יש כאלה מתחכמים, עושים משקל פחות, ואומר לך, זה כתוב עליו קילו, אבל זה 800 גרם, או 900 גרם. כתוב קילו, שמים קילו.
וככה הם מרוויחים 100 גרם, 10% בכל קילו. בן אדם אולי לא מבין, לא רואה, הוא לא יודע, אבל יש בורא לעולם, אם ידע לבחון ולהבחין בין טיפה לטיפה, הוא רואה את המשקלות שלך. אתה מרמה אולי בני אדם, אבל לא יתבורא עולם, והוא עתיד להיפרע. אני הוצאתי אתכם מארץ מצרים, ראיתם איך אני רואה את הנסתרות, אז בבקשה, אני מזהיר אתכם, לא לנהוג במרמה, גם כשבני אדם לא מרגישים ולא יודעים ולא מבינים, זה לא עוזר כלום. עין רואה, אוזן שומעת, כל מעשיך בספר נכתבים. היום זה לא קשה להבין את זה. היום אתה לוקח פלאפון בידיים, מכשיר, אתה מדבר איתו על סוף העולם, אתה רואה מה קורה בסוף העולם, בשניות. אז מה הפלא? שבורא העולם שיצר את כל העולם כולו, הוא משקיף עלינו כל שנייה, מתועד, מצולם, מוקלט, הכל. זה היצרן הראשון, זה בורא העולם של כל מערכות הדיגיטליה, כל המערכות האלה של כל הטכנולוגיה. היום רק לאט לאט מתחכים לעוד דבר, עוד דבר. זה הנימוק שהתורה מנמקת באזהרתה שלא להיות רמאי ונוכל ועושה עסקים במרמה, כי אני הוצאתי אתכם ממצרים, וגם מבני אדם לא יבינו מה שאתה, ולא יחשבו, עוד יגידו לך תודה רבה אפילו, אבל אני אתבע אותך, אני רואה את הרמאות שלך, אני רואה את השקרים שלך. אבל ביאור נוסף אני רוצה לבאר, בנוסף לכך, וזה נוגע אלינו, וזה מתרץ גם את שאר השאלות. ואני מקדים לכך סיפור, מעשה שהיה. היה מעשה עם בבא מאיר, זכרונו צדיק וברכה, שבחודש ניסן זה הרי יום ההילולה שלו. אז בבא מאיר, פעם אחד עלה אדם ממרוקו, ואדם כמובן שהוא עלה במצב שהוא לא ידע לא עברית, הוא לא ידע שפות, הוא לא ידע לקרוא את העברית גם. הוא חי בחיים פשוטים, מאז הגיע לארץ, עלה לארץ. וכמובן פרנסה מנעלן, מאיפה אני אלך להשיג פרנסה? הוא לא יודע לדבר עברית, הוא לא יודע לקרוא עברית. הוא יודע, הוא רגיל רק לשפה המרוקאית, בערבית, זה מה שהוא ידע. מה יהיה, מחפש עבודה, אין מי שיקבל אותו, במה להעסיק אותו? אין ממה להעסיק אותו. הלך לבבא מאיר, זכרונו צדיק וברכה, אמר לו בבא מאיר, מה אני עושה פה בארץ? באתי לארץ, ואין לי, אין לך להתפרנס, אני לא יודע לא עברית, לא יודע לקרוא, לא יודע לכתוב, אף אחד לא יכול להעסיק אותי, איך אני אמצא פרנסה? אמר לו, בטח ואחד, ואל תפחד. אשליך על השם יהבך והוא יכלכל לך. הוא הזן, הוא המפרנס לכל. אין לך מה לדאוג. לקדוש ברוך הוא יש הרבה דרכים ואתה תקבל פרנסה בעזרת השם. קיבל את ברכת הצדיק והלך בשמחה והמשיך בהשתדלות שלו לחפש עבודה. היה איזה פרסומת במשרד שמחפשים עובד, משרד ממשלתי, דווקא ביטחוני. הלך, הציע את עצמו, איפה שמצא, מציע את עצמו. אבל מה יעשו איתי? אני לא יודע מה יעשו איתי, אני לא יודע לא לקרוא ולא לכתוב, לא יודע. אבל הוא מנסה את מזלו, עושה את ההשתדלות שלו. אמר לו, בבא מאיר, אמר, אל תדאג, יהיה לך פרנסה, אל תדאג, לא דואג. מחכה לישועה. ואז מה קורה? הגיש בקשה, הזמינו אותו, פתאום מקבל הזמנה, צלצלים אליו, שהוא מוזמן לרעיון לעבודה. וואי, מה הוא עושה עכשיו? מה אני אגיד להם? אני אגיד להם, אני לא יודע, לא לקרוא, לא לכתוב, ויזרקו אותי מיד. מה לעשות? אבל מה אני אעשה? אני אלך. אולי, אולי בכל זאת יהיה משהו. הלך למשרד, אמרו לו, תחכה פה, יש פה מקום המתנה, שב שם. הוא יושב שם, ויושב, וואי, כמה זמן. לוקח כל כך הרבה זמן עד שמכניסים אותו לפגישה, לרעיון. הוא כבר התייאש, כבר הבין שזה סתם, חבל על הזמן שלו.
בן כהן שום סיכוי בעולם שיקבלו אותו. איך הוא ידבר עם אנשים? מה, מי שיגיד לו, אז חברק, במקום להגיד לו מה שלומך, הוא לא יודע מה, איך לדבר איתו. מי יקבל אותו? מה הוא יעשה במשרד של ממשלה? אבל הוא אמר, הזמינו אותי, באתי, אבל אני לא יודע בכלל אין סיכוי, ורואה שכל כך הרבה זמן, כבר התייאש, רצה ללכת. אחרי כל, כבר אחרי המתנה כזו ארוכה, פתאום קוראים לו, בבקשה, כנס. כנס הרעיון, נכנס הרעיון, מודיעים לו, התקבלת. וואי, לא מבין. איזה נס זה, מה קרה? מה תנאי שכר, משכורת, הכל. משכורת יפה, מכובדת. מה התפקיד שלו? נתנו לו לגרוס מסמכים. אתה יודע לגרוס מסמכים? יש מכונה, מראים לו מכונה, אתה צריך כל הזמן להכניס ולגרוס את המסמכים האלה. זה העבודה שלך. יש לך כל יום כמה שעות של גריסה. בסדר גמור, מצוין, אין שום בעיה. דיעבד, מה התברר לו? מה קרה שקיבלו אותו לעבודה? הוא לא מבין הרי לקרוא ולכתוב. אמרו לו, בגלל שהוא שמו אותו בהמתנה, איך הם חיפשו מישהו שיהיה אפשר לסמוך עליו, שלא יוכל לגלות סודות, כי זה מסמכים סודיים ביטחוניים שצריך לגרוס אותם. הבעיה, כל בן אדם שיביאו אותו, הוא ידע לקרוא את המסמכים, הוא יכול לקרוא סודות ולהעביר אותם אחר כך. את צריכים מישהו שלא יודע קרוא וכתוב, ושהוא באמת לא יבין כלום, ושאפשר לסמוך עליו שבאמת הכל יעשה בצורה הכי תקינה. אז איך הם בחנו את הדברים האלה? כשהביאו אנשים לרעיונות, חיפשו דווקא אנשים, עולים חדשים כאלה, אבל שמו להם כל מיני עיתונים בכוונה, ומושכים להם את ההמתנה הרבה זמן, כדי שבן אדם ישעמם לו, ומה עושה? אם יש מה לקרוא, אז הוא לוקח, נכון? לוקח, קורא, בינתיים מעביר את הזמן. אז הם רואים במצלמות, אם הבן אדם הזה ישב וקרא, זאת אומרת, הוא יודע קרוא וכתוב, שלום, הוא לא מתקבל לעבודה. אבל ראו אותו יושב ככה איזה שעתיים, יושב חכה, הוא לא נוגע בשום עיתון, הוא לא יודע קרוא וכתוב בכלל באמת. אתה הכי מתאים לעבודה. וככה הוא קיבל את הפרנסה. הלך לבבא מאיר, אמר לו, זכות הצדיק, הנה ברוך השם, הסתדר הפרנסה. דווקא בגלל שהוא לא יודע לקרוא ולכתוב, קיבלו אותו לעבודה. אם היה יודע לקרוא ולכתוב, לא היה מתקבל לעבודה. זאת אומרת, האדם חושב שרק אם הוא חכם, אם הוא פיקח, אם הוא ידען, אם יש לו כושר, אם יש לו תעודות, אם יש לו כל מיני תוארים, אז הפרנסה נמצאת אצלו. אבל אדם שלא יודע איפה, הכל תלוי ברצון השם. פרנסה זה מעט השם, וזה המפתח שאדם יזכה לפרנסה כשהוא מאמין באמונה שלמה. ובזה נוכל לומר שזה כוונת התורה ללמד אותנו. אפשר להוסיף ביאור נוסף, שבעצם מה המקור לזה שבן אדם נוהג במרמה ובנוכלות בעסקיו? למה? בגלל שהוא חסר אמונה. אם היה מאמין שמה שמגיע לו הקדוש הוא יביא לו, אז למה אתה מרמה את השני? למה אתה גונב מהשני? הרי אתה יודע שמה שמגיע לך אתה תקבל. כי השם מוריש ומעשיר, לא אתה. ולא הביזנס שלך. מה הבעיה איפה בני אדם נכשלים? כי לא מאמינים. מאמינים בכוח, מאמינים בחוכמה, מאמינים בהשתדלות. אז לכן נכשלים. ומגיעים למאזני מרמה ולמידות שהן לא, אינן מדויקות, וכן על זה הדרך. לכן באה התורה מזהירה אותך. אני השם. אל תשכח שאני השם. אני השם בלי האמונה שאני השם, שהוצאתי אותך מארץ מצרים, שאני מנהיג את העולם, אתה יכול לבוא ליפול לבאר שחת, להגיע לכל הנוכלויות שבעולם. החוכמה היא להתחזק באמונה ולהאמין באמונה שלמה שהכל מאת השם, ולכל אדם ואדם מזונותיו קצובים לו מראש השנה ועד ראש השנה. אתה לא תוכל לשנות אותם כמו שנקרא עוד מעט. לכן אומר האלשיך הקדוש דבר מתוק מדבש. לכן איך התורה מבטא את זה?
לא תעשו עוול במשפט. מה זה משפט? כיוון שהקדוש ברוך הוא בראש השנה שופט כל בריאות העולם, וכל אדם ואדם פוסק לו וגוזר לו את התקציב השנתי שלו. ומה בן אדם שהולך ומרמה, מה הוא עושה? אתה לוקח ממנו 1,000 שקל, שזה בעצם שייך לו, ואתה גונב אותו ומוסיף את זה לתקציב שלך. מה אתה משנה פה? אתה משנה את משפטו של בורא עולם. כי משפטו של בורא עולם קבע מה התקציב שלך, וקבע מה התקציב שלו. בזה שאתה הולך וגונב אותו, אתה פה פשוט משבש את המערכת המשפטית. יוצא שהפסק והמשפט של בורא עולם כאילו לא היה נכון. כי אם הקציבו לך 100,000 ולא 100,000 ולקחת ממנו 1,000, יוצא שאתה קיבלת 101 והוא קיבל 99. איך זה יכול להיות? אז מה, אתה עושה עוול במשפט של בורא עולם? לא תעשו עוול במשפט, תיזהר. תאמין באמונה שלמה, הכל מתוקצב, הכל מדויק. לכן התורה משתמשת בלשון המשפט, ולא בלשון סתם מרמה. כי זה משבש את משפטו של בורא עולם, שהקדוש ברוך הוא גוזר, והוא משפיל, והוא מרים. ולכן באמת, אומרת הגמרא במסכת שבת בדף למד א' עמוד א', אמר רב, שעה שמכניסים אדם לדין אומרים לו, נסעת ונתת באמונה. מה השאלה הראשונה ששואלים בן אדם לעתיד לבוא? נסעת ונתת באמונה. למה לא ביושר? למה באמונה? כי המפתח ליושר זה אמונה. אם אין אמונה, אין יושר. כדי שיהיה יושר צריך אמונה. שהבורא עולם הוא הזן, והוא המפרנס, והוא המחלקל לכל, מביצי קינים ועד קרני רעמים. הקדוש ברוך הוא מתקצב את כל העולם כולו. אם יש לך את האמונה, אז אין לי ספק שהמסע ומתן שלך יהיה ביושר. אם אדם חסר אמונה, אז הוא ודאי מנסה את כל האמצעים, ואת כל הדרכים כדי להגיע למטרה הנכספת שלו, איך להרוויח עוד קצת. ולכן זו השאלה הראשונה, זו שאלת המפתח הראשונה. ורק אחר כך שואלים אותו עסקת בתורה. למה? לכאורה מן הראוי להגיד קודם כל, לשאול אותו כמו שאומרים התוספות, אם עסקת בתורה. אבל אם היו שואלים את הבן אדם, עסקתי בתורה או לא עסקת בתורה, מה אני אעשה? אין לי פרנסה. מה אתה, כבוד בורא עולם, מה אתה רוצה שאני אשב ללמוד? ומה יאכלו הילדים? ימותו, אני אביא להם תורה? תאכלו תורה? לא שייר, נכון? אז אי אפשר לשאול את הבן אדם למה לא עסקת בתורה. אם אתה נסעת ונתת באמונה, ואתה מאמין שהפרנסה מאת השם, ונהגת ביושר כראוי, הקדוש ברוך הוא ודאי נותן לך את השפע ואת הפרנסה שמגיע לך, עכשיו תגיד לי למה לא עסקת בתורה? כבר אין תירוצי. אבל אם אתה לא עוסק באמונה, איך נגיע איתך לשאלה השנייה? כיוון שאתה הרי חושב שרק אתה עושה את הפרנסה, ואם אתה לא תרמה בני אדם, ואם לא תעבוד, אז הפרנסה איננה. זה הטעויות. לכן כותב החובת לבבות בשער דל בשער הביטחון פרק ג', הוא כותב, יש לו שם 7 דברים שאדם צריך. אחד מהם, החמישי, הוא כותב, שאין ביד אחד מהברואים להועיל את נפשו ולא להזיקה ולא לזולתו, כי אם ברשות הבורא יתברך. וכן כשירגיש האדם שלא יועילנו ולא יזיקנו אחד מן הברואים, מהנבראים, אלא ברשות הבורא יתברך, ישוב ליבו מיראתם ותקוותם ויפתח על הבורא לבדו. זאת אומרת, אומר החובת לבבות, אם אדם יאמין באמונה שלמה, אין שום אדם בעולם שיכול להועיל או להזיק נגד רצון השם. הכל זה לפי רצון השם. רצון השם הוא הקובע, הוא הגורל של האדם. אז מה יש לך לפחד מבני אדם? אין לך מה לפחד מבני אדם. אין לך מה להכניף לבני אדם. אתה לא מנסה לקוות שבני אדם יעזרו לך. רק בבורא עולם. כי הוא המפתח. עם כל העולם כולו, כמו שהוא ממשיך ואומר, אומר הלאה בדבר השביעי, הוא אומר גם כן, מוסיף. והשביעי שהתברר אצלו,
כי יש לכל ההוויות שבעולם הזה, מעצם ומקרה גבול ידוע, לא יוסיף ולא יגרע על מה שגזר הבורא יתברך בכמותו ואיכותו וזמנו ומקומו. זאת אומרת, אף אדם בעולם לא יכול להרבות לך להגדיל את התקציב, מה שלא נגד רצון השם, לא לצמצם, לא להמעיט לך את התקציב, כי המרבה לא העדיף והממעיט לא יחסיר. מה שנגזר זה מה שיהיה לך. ככה היה במן, וזה מסמל את הנהגת השם. וגם אי אפשר לא להקדים לך את הדבר ולא לאחר לך את הדבר, אלא זה מגיע לך בזמן. וממילא אומר חובת הלבבות, תרדת הנפש להקדים מה שאיחר הבורא יתעלה, ולאחר מה שיקדים, ולהרבות מה שימעיט, ולהמעיט מה שירבה מכנני העולם, מבלי סבל קיום מצוות עבודתו וקיבול תורתו. זה הבעיה של הבן אדם. אבל אם אדם מאמין באמונה שלמה, הוא יודע שהכל מדויק בתכלית הדיוק כפי רצון השם. זה כמו שהמדרש מספר, פעם אחת היה כהן, שהוא היה בודק מראות. בזמנם הכהנים היו רואים את המראות של הצרה, תמה, לא תמה, בבגדים, בכלים, בבני אדם, אז היו באים לשאול, אז כהנים היו מומחים במראות האלה. פעם אחת בא הכהן אומר לאשתו, תשמעי, אני חייב ללכת לנסוע לחול, לדאוג לפרנסה, אנחנו מצב דחוק, לא אפשר. אז בוא אני אלמד אותך, אם יבואו לשאול שאלות, לפחות תדעי לענות תשובות, להגיד להם זה ככה, זה ככה. אז אני אגיד לך כלל אחד בסיסי. כל שערה יש לה מעיין מאיפה היא צומחת. אם המעיין, אם המקור שלה מתייבש, זה סימן שיש פה בעיה, ואז השערה הזאת היא בעייתית. אמרה לו, מה? כל שערה יש לה מקור מחיה לבד? כמה שערות יש בראש? אז אם לשערות הקדוש הוא ברא לכל שערה מקור חיות שלו, מה הוא לא ידאג לבני אדם? אז מה אתה צריך ללכת לנסוע לבחוץ? זה המוסר עצום כדי שיבין שהכל ביד השם, הכל מעט השם. הייתי בנופש ופגשתי איזה איש עסקים אחד, אני לא אומר את השם שלו, אולי הוא לא ירצה. פגשתי איזה איש עסקים, ישב איתי, התחיל לספר לי, הוא עוסק בנדלן. ופעם אחת הוא פנה לאחד החברים שלו, הייתה איזו עסקה טובה. אמר לחבר שלו, תשמע, תעשה טובה, בוא, כדאי לך, קח את העסקה הזאת. אני משכנע אותו, מדבר, מסביר לו מה האופציות, מה הציפיות מהעסקה הזאת. חבל, אל תפסיד, קח את העסקה. בקיצור, דיבר ללמפה, ככה אומרים אנשים. כמה שדיבר, כמה שניסה, לא הצליח לשכנע את הבן אדם. ומישהו אחר לקח את העסקה, הוא באמת הצליח. הסבא שלו, הוא אומר לי, הסבא שלו היה בחדר, כשהוא ראה אותו, שהוא מדבר בטלפון, הוא מנסה לשכנע את החבר שלו. אמר לו הסבא שלו, תשמע אותי, בוא הנה עם עותק שלי, בוא אני אסביר לך. אתה ניסית לשכנע אותו, ובאמת הסברת לו והכל, אבל בוא אני אקרא לך את הפסוק בתורה. התורה כותבת בפרשת עקב, ואמרת בלבביך, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, וזכרת את השם אלוקיך, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. אתה צריך לזכור תמיד, מי נותן לך כוח לעשות חיל? זה רק בורא עולם, לא אתה, לא כוחי ולא עוצם ידי. והתרגום כותב על זה, מה התרגום כותב? ותדקר יד השם אלוקך, הרי הוא יהיב לך עצה למקנה נכסים. אבל תשמע מה כתוב. מי נותן בלב האדם לעשות את העסקה או לא לעשות את העסקה? הורי העולם. קדוש הוא נותן בלב האדם עצה לעשות, לא לעשות. אז אם זה שלו, הקדוש הוא נותן בלב שלו לעשות. ואם זה לא שלו, השם נותן לו בלב לא לעשות, כי זה לא שלו. אל תצטער. לכן שתלמד כלל בחיים. הכל תלוי ברצון השם, מתחיל ונגמר ברצון השם. כל עסקה שרואים, כמה בני אדם חיים הרי באכזבות בחיים, שהזדמנויות היו תחת הידיים שלהם ולא עשו וחבל והפסדנו. אומר התרגום יונתן, כי השם
הוא הנותן לך כוח לעשות חיל, הוא נותן את העצה בלבך אם לעשות או לא לעשות. כשזה שלך השם רוצה, אז הוא נותן לך בלב. וכשזה לא שלך, השם נותן לך בלב לא לעשות. אין על מה להצטער, כי זה לא שלך, זה לא שייך אליך. אז נכון, אחר עשה והצליח, ברוך השם, כי זה שלו, אז השם נתן בלב שלו לעשות. זה כמו שסיפר המקובל רבי יעקב, עד שהשם יאריך ימיו בטוב ושנותיו בנעימים. הוא סיפר שפעם אחת באחד השבתות התארח בבית שלהם אצל מור אביו, רבי יהודה, עד שהשם ישלח לו רפואה שלמה, ניתן לו אריכות ימים ושנים מעזרת השם. אז הוא סיפר שהתארח אצלם איזה גביר, אחד מהגבירים שהוא תומך בישיבה, וראה את פניו נפולות בשבת, ראה כזה עצבות, בקושי אוכל. אז חשב רבי יעקב, אחרי האוכל הוא פונה לגביר, אומר לו, מדוע פניך נפולות, מה קרה? בטח האוכל לא טעים, אתה רגיל למעדנים, למאכלים, פה אוכל... לא, לא, אומר לו, כבוד הרב, זה לא אוכל, אני אפילו לא יודע מה אכלנו. אז מה קרה? אז למה פניך נפולות? אמר לו, אני אגיד לך את האמת, אני כבר שבועיים לא אוכל, ובקושי יושב. מה קרה? אומר לו שהיה לו שתי חברים, שבאו אליו והציעו לו עסקה לקנות 10% מניות של חברה מסוימת. שניים באו בדיוק באותו רעיון, לשניים כל אחד היה לו 10%, ובאו להציע לו אם הוא מוכן לקנות את זה במחיר הזדמנות, לקנות את המניות של החברה הזאת. אז הוא שקל את הדברים, החליט טוב, הוא קונה 10%, אבל את השני הוא לא קונה, לא. מספיק ל10%. אני לא יודע כמה זה טוב. אבל לא עבר זמן מה, והחברה פרסמה דוחות, והמניות קפצו לשמיים 10%, בבת אחת קפץ, והוא אוכל את הנשמה שלו, איך פספס את 10% השניים. מאז אין לו טעם באוכל, הוא לא רואה שינה, כל היום הראש שלו, איך פספס. שכח את הפסוק, שכח. כי השם נותן לך כוח לעשות חיל. אומר התרגום הקדוש ברוך הוא, נותן עצה בלבך לקנות נכסים. זה לא אתה, זה לא החוכמה שלך, זה לא הכוח שלך, אלא מה שהקדוש ברוך הוא גוזר, זה מה שיש. לכן מוריי ורבותיי, כל הכוח שאדם יכול להביא עליו שפע לעולם, זה תלוי באמונה שלו. תאמין באמונה שלמה, שלך על השם יאהבך, הוא יכלכלך. אין כוחי ועוצם ידי. לא חוכמה, לא תעודות, לא תוארים, לא דוקטורטים, שום דבר. בני אדם יכולים להתפרס מכלום, ויכולים עם כל התעודות לא יועילו כלום. כמו סיפר הרב ראובן אלבז, שהשם גם יאריך ימיו בטוב ושנותיו בנעימים. הוא סיפר שפעם אחד, שהיה איזה אחד שהוא מכיר אותו, בן אדם חילוני, שבעבר כמובן הוא חזר בתשובה, הוא היה מוכשר מאוד, הוא למד באוניברסיטה, ולמד תוארים בלי סוף, בראיית חשבון, מתמטיקה, כלכלה, 12 מקצועות היה לו תעודות. מה זה? מפוצץ, בתוארים, בתעודות, לרוב. בקיצור, אחרי שכל למד, אבל הוא אומר לו, מה עם פרנסה? הוא אומר, אין לי פרנסה, אבל לא. אומר לו, אבל איך יכול להיות? יש לך 12 מקצועות, ריבונו של עולם. איך אפשר? אבא שלו, הוא אומר, יש לו חנות קטנה, ולאבא שלו יש פרנסה בשפע. הוא אומר, אני עם 12 מקצועות לא מצליח. בקיצור, אחרי שהאבא שלו נפטר, קיבל את החנות, ולא הולך לו. אבא שלו היה מתפרנס בחנות בשפע, והבן אדם הזה לא הולך לו גם בחנות. אמר לו הרב ראובן אלבז, אז איפה כל התוארים שלך, התעודות שלך? איך יכול להיות? אתה יודע להסביר? אבל אני לא יודע, באמת לא יודע, אני לא מבין למה. אבל אני אסביר לך. אבא שלך לא בטח, לא בתעודות ולא בתוארים ולא בכוח, אלא ידע שבורא עולם מפרנס אותו, הביא לו שפע. אתה חושב שהתוארים שלך והתעודות שלך, הם יביאו לך את הפרנסה, אומר לך, הקדוש ברוך הוא תפדל. הם מביאים זירו אחד גדול.
לכן תחזור בתשובה, תאמין באמונה שלמה, ויפתחו לך שערי פרנסה. וכך היה, באמת הוא חזר בתשובה, ושינה את הדרך שלו, ופתאום הכל השתנה, והחנות התחילה לעבוד, והוא מתפרנס בשפע, ברוך השם, כי זו הדרך שבעצם אפשר לזכות לפרנסה. וראיתי סגולה נפלאה, אחת הסגולות שאפשר לזכות לפרנסה. ראית, מסופר, יש ספר תפארת רבותינו של אלכסנדר, שמה מסופר על סוחר עמיד אחד, שמרוב העסקים שלו, אז היה כל הזמן מתפלל כבר, לא היה לו זמן אפילו ללכת לבית הכנסת. היה צריך לחטוף תפילות בין לבין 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 לבין, כל כולו מלא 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 עסקאות חובקות עולם. אבל לצערנו הרב, לאט לאט, ידרדר, ידרדר, עד שנשאר בלי כלום. בצר לו, הלך לרב שלו, הלך לרב אלכסנדר, הלך לשם, אמר לו, יש לי סגולה בשבילך, אמר לו, הרבה, יש לי סגולה מיוחדת בשבילך. אתה יודע מה הסגולה? להתפלל בציבור. למה אני אומר לך סגולה לפרנסה זה תפילה בציבור? כי 18, בתפילת 18, יש 19 ברכות. ואם אתה הולך להתפלל בציבור, יש לך חזרת השץ, עוד 19 ברכות. וכשאתה עונה אמן, גדול העונה אמן יותר מהמברך, זה עוד 19 ברכות. שלוש פעמים 19, 57, כמעניין זן. זן הוא מפרנס לכל. לכן אם אתה תקפיד להתפלל בציבור, תראה שיושפע עליך שפע רב. קיבל על עצמו מעכשיו, גמרנו, לא מעניין אותו, לא עסקים ולא שום דבר, תפילה בציבור יהיה ואשר יהיה אשר יהיה. לא מוותר על תפילה בציבור. קיבל על עצמו, באמת כך היה. הוא חוזר לעיר שלו, המצב שלו קשה כלכלית כרגע. פגש אותו איזה סוחר גוי אחד, שהוא שואל אותו, תגיד לי, מה קרה לך? אני בזמן האחרון לא ראיתי אותך. אמר לו, מה לעשות? קצת המצב קשה וזה, אבל יש לי, אומר לו, יש לי בריכה מלאה דגים, אני רוצה להתעסק איתך. אמר לו, אבל עכשיו אין לי כסף, זאת אומרת, לא מעניין אותי, אחר כך תשלם לי. בקיצור, נתן לו את הבריכת דגים למכור, והוא מחר ומשם הלך וצמח וגדל וגדל, עוד יותר ממה שהיה בעבר. למה? בזכות שקיבל על עצמו להתפלל תפילה בציבור. מוריי ורבותיי, סגולה גדולה, וככה כותב המאור ושמש, כך כותב את זה הכתב סופר, כך כותב הרב אהרון מקרלין, שאצלי, הלשון שלו אצלי ברור, תפילה בציבור יכולה לעזור לאדם בכל דבר כמו צדיק הדור. ככה עד כמה חשוב הסגולה הזאת, שבן אדם יקפיד להתפלל את התפילות שלו בציבור, ועל ידי זה יושפע לו שפע רב. עוד סגולה, ובזה אני מסיים. סגולה אחת, עוד סגולה של הרבי מנחם מרמינוב. זו סגולה שפורסם באלון דירשו, שבתקופה האחרונה הפיצו את הסגולה הזאת, והרבה עדויות יש שמי שעשה את הסגולה הזאת, הפרנסה שלו הלכה וגדלה ופרחה ושגשגה. מהי הסגולה? סגולה פשוטה. אמנם מה שמדברים זה אחרת ממה שכתוב בספרים במקור, לכן אני אומר את הסגולה המקורית. הסגולה המקורית היא, שכותב הרב מנחם מרמינוב, שאם אדם יאכל, הרי יש לנו שלוש סעודות בשבת, ולכל סעודה יש לחם משנה, זה שתי לחמים, סך הכל שישה לחמים, כנגד ששת ימי השבוע, שהם ששת ימים תעשה בהם מלאכה. אז הוא אומר שבכל סעודה אדם, כשהוא מברך ולועס, הביס הראשון, תבקש שיהיה רצון ש... יהיה שפע של פרנסה ביום הראשון. הביס השני, יהיה רצון שיהיה שפע פרנסה ביום השני. ככה שישה ביסים. ועל כל ביס תבקש על היום שישה כנגד ששת ימי המעשה. ככה בסעודה של הערב, ככה בסעודה של הבוקר, ככה בסעודה שלישית, ועל ידי זה שפע גדול עד בלי די. אנשים מעידים שעושים את הסגולה הזאת, והעסקים שלהם שגשגו ופורחים. זה לאחרונה הפך שלגר. זה סגולה קלה, פשוטה ורווחית מאוד. רק אם אפשר להביא אחוזים אחר כך להחזקת תורה בעזרת השם.
מוריי ורבותיי, מה אנחנו לומדים מכל הדברים האלה? לדעת שפרנסה זה מעט השם. זה לא כוחי ועוצם ידי, לא חוכמה, לא לחכמים לחם. לכן לא תעשו עוול במשפט, אל תקלקלו את משפטו של בורא עולם, כי הוא קצב לנו את המזונות מראש שנה עד ראש השנה. כל אחד צריך להאמין באמונה שלמה, שמה שמגיע לו יקבל, ומה שלא מגיע לו לא יקבל גם אם יהפוך את העולם. ואם הוא יקבל, אז זה הולך ממקום אחר. יש גם על זה סיפורים, אבל אנחנו חייבים לקצר. לכן מוריי ורבותיי, עלינו להתחזק באמונה וביטחון בורא עולם, ולנהוג ביושר, שכל המסע ומתן שלנו, כל העסקים שלנו, כל אחד במה שהוא, הכל יהיה ביושר, בנאמנות, ועל ידי זה יושפע עלינו שפע רב וברכה עד בלי די. שבת שלום ומבורך לכל הצופים והמאזינים.